זאת אורי שלנו עם חיוך מצד לצד, גם יפה וגם מופה ומכינה גם שוקולד היא מנגנת, גנת על גיטרה כמו שדה, שר ומשחקת, ממש חיית במה, רגישה ומתוחכמת וגם מה זה חכמה, בין בילוי לבין טיול היא מצליחה גם בכיתה ולא כיתה רגילה, רבותיי, כיתה אנתרופוסופית, לא סתם מוצלחת, הנה ערה עם אופי, 12 שנה עברו חלפו כהרף עין, אבל חכו תראו מי שלא הבין עדיין, בעוד 5 שנים איתי יהיה טובה כפליים, משתבחת עם השנים ממש כמו בקבוק של יין. אורי חמודה, אוהבים אותך כולם, חברים ומאמינים שתכבשי את העולם, יואו.